שבוע אחרי, אנחנו יושבים בשולחן השבת, ואבא אומר, פורה פרגפן, ומעביר את הכוס, ואני לא נוגע. ואז הוא שואל אותי, למה אתה לא שותה? אני אומר לו, אבא, היין שלך הוא יין נסך. פאף, כאילו, אני זוכר את הסתירה הזאת כמו עכשיו. כאילו, בתודעה של אבא שלי, כאילו אמרתי לו, אתה גוי, אתה לא יהודי. מי אני שאני אגיד לו דבר כזה? אבא שלו היה ככה, וסבא שלו היה ככה, וזה... וזה היה וואו כזה. ודיברתם על זה אחרי זה? לא. לא. כי הבנתי שחציתי גבול. אתה נותן מכות לילדים? לא ברמה מודעת. נתת פעם? קלטה לכזה, כן, ברמה הזאת. באמת? כן. אני לא נכנס לשאלות הפילוסופיות של הכרת ילדים, והיא הכרת ילדים, ועוד רגע וכולי. אני לא נכנס לזה. הפגיעה שלי הייתה לא ראויה ולא נכונה. הרגשתי...